ההתנצלות הזאת של אהוד ברק שהגיעה היום ברשת ב' הייתה נושא מרכזי שעלה במגעים בינו לבין חברי מפלגת מרץ. אין מקום בשום מצב למפגינים שנהרגים מאש כוחות הביטחון והמשטרה של מדינת ישראל, של המדינה שלהם. ואני באמת מביע עוד פעם צער והתנצלות בפני המשפחות, שהכאב שלהן הוא בטח לאין סוף, בפני הפצועים, בפני החברה הערבית וגם החברה הישראלית. פעלתי בשמה, היו שם נסיבות קשות ביותר. במאורעות אוקטובר 2000 נהרגו 12 אזרחים מעירי המשטרה במהלך מאומות של ערביי ישראל אחרי תחילת האינטיפאדה השנייה. הציבור הערבי שהעניק למרץ קצת יותר ממנדט בבחירות הקודמות לא סלח לברק. יש אצלנו הרבה מאוד חברים שברק עבורנו בעיה. ואני אומר לו, לפי הציבור הערבי, אתה צריך לעשות תיקון. הקריאה הזאת חזרה גם בפגישות המסע ומתן בין מרץ לבין אהוד ברק, שיודע כעת שבלי איחוד מפלגות הוא עשוי שלא לעבור את אחוז החסימה. במרץ הבהירו שהתנצלות היא תנאי מקדים. כפי שדיווח פרשננו מוטי גילת, ברק שקל זה זמן למחול על כבודו. הוא שוקל עכשיו להתנצל בפני ערביי ישראל ומשפחות הקורבנות. הבוקר פרסם חבר הכנסת עיסאווי פריג' מאמר שבו פחות או יותר הכתיב לברק את טקסט ההתנצלות. כשחזר עליו ברק בשידור, זכה לחיבוק בחזרה. מה שעשה ברק, אני מודה, פתח את הדלת. אבל שום דבר לא יסגר, לא סגור, מרץ וברק לבד לא יהיו ביחד. גם מוסי רז, בן בריתו של פריג' במרץ, החל להחליף ציוצים מועדים בטוויטר עם אהוד ברק. בכך הסירו בישראל דמוקרטית מחסום מהותי לאיחוד עם מרץ. הציניות שיש, הפסאודו התנצלות הזאת, 9 ימים לפני סגירת הרשימות, היא לכשעצמה בעייתית ומעידה על אומרה. תסביר. ניסיון של אהוד ברק לחלץ מאימת אחוז החסימה. גם בליכוד מיהרו למסור, ההתנצלות הפתטית של ברק לא משכנעת איש. אנחנו עדיין מחכים להתנצלות על כך שהיה ראש הממשלה הכושל בתולדות ישראל. אני מאמין גדול בייחוד, אנחנו חייבים להתאחד. אתמול החל אהוד ברק להפיץ עצומה קוראת לאיחוד בין מפלגתו לבין מרץ וגם העבודה, שם כבר הודיעו היום על שריון נוסף על חשבון גשר ברשימה של חגי רזניק. שבוע לסגירת הרשימות, המגעים בשמאל מגיעים לישורת האחרונה.